מיטב המשוררים אמרו שפריירים לא מתים, הם רק מתחלפים, או לצורך העניין מחליפים כרטיס אשראי. סביר להניח שאם אתם צופים בסרטון הזה, לרובכם יש בעלי עסקים, ורובכם מפרסמים בפלטפורמות כמו פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק וכן הלאה. אני הפסקתי לשלם על פרסום מזמן. אני מספר לכם את זה כבר בסרטונים האחרונים, אבל היום באמת שיעור מיוחד על שיטת שיווק שרובכם לא מכירים, לא עושים, ולא עושים אפילו את החלק הראשון שלה, שלא לדבר על החלק השני. החלק הראשון שלה דיברנו בסרטון של אתמול, ומי שלא צפה, חובה לגלגל אחורה ולראות, או ללכת ביוטיוב אחורה, או פשוט למצוא את השיעור הקודם. ההמשך שלה הוא בעצם שיווק קו שני. תרשמו את המונח שיווק קו שני, כי אתם הולכים להשתמש בו הרבה. זוכרים שבשיעור של אתמול סיפרתי לכם שבעצם השתמשתי בשיטות שיווק ישנות שכאילו לא עובדות יותר? אני בעצמי בעבר צחקתי את זה שהיום SMS'ים משמשים רק לקופות חולים וחברות ביטוח. יחד עם זאת, כשרציתי לשלוח ל-26,000 אנשים הודעה, אמרתי אני לא אשלח את זה ברובוט של הוואטסאפ, זה הרבה מדי, זה ייקח הרבה זמן, וזה מסוכן באופן כללי לחסימה של כרטיס הסים שממנו אתם שולחים. מי ששולח ברובוטים של וואטסאפ יודע על מה אני מדבר, ומי שלא, שלא ינסה בלי הדרכה, כי יחסמו לו את הסים. אז מה שאמרתי זה בוא נעשה את זה באמצעות SMS. אז שלחתי את ה-SMS ובאמת נרשמו בנגלה הראשונה 264 אנשים, אבל מהי אותה נגלה שנייה, וזה שיווק קו שני? שיווק קו שני הוא בעצם לקחתי את הרשימה של האנשים ששלחתי אליהם רק ביום שישי את ההודעה, ואתמול שלחתי להם הודעה נוספת. כמובן הורדתי את כל אלה שכבר קיבלו את ההודעה ונרשמו, אותם 264 אנשים, פשוט הסרתי אותם. יש תוכנה כזאת באקסל, נוסחה שנקראת VLOOKUP, ואל תצפו שאני אלמד אתכם עכשיו, כבר נתתי לכם את הנוסחה, אז אל תתעצלו, כנסו ליוטיוב ותראו איך עושים את זה. יש נוסחה שנקראת VLOOKUP, פשוט עושים מי שמופיע בטבלה הזאת, תוריד אותו מהטבלה הזאת, ואז נוצרת לכם טבלה פחות אותם 264 אנשים. עכשיו, דמיינו מה כבר התוצאה יכול להיות אם אני אקח את אותה טבלה ששלחתי לה ביום שישי ואני אשלח לה ביום שני עוד הודעה לאותו קהל עם אותה הצעה. כמה יירשמו? אם בנגלה הראשונה יירשמו רק 264 אנשים, כמה כבר יירשמו בפעם השנייה? 217. שמעתם נכון, 217 איש נרשמו בנגלה השנייה. כמובן שיש פה אלמנטים של ניסוח וקופי רייטינג, השתמשתי במונח, כנראה פספסת את ההודעה שלי בפסח, עשיתי את זה מאוד מאוד פרסונלי, השתמשתי בשם של הבן אדם, אמרתי אז הנה ההטבה שוב שלא תפספס אפילו שאנחנו כבר אחרי פסח. וכמובן עוד 217 איש נרשמו ביחס ל-264 הקודמים. המסר כאן הוא לעשות לא רק שיווק פעם ראשונה בדרכים שלא עשיתם, הוא בכלל לעשות שיווק קו שני. למעשה רוב האנשים לא יודעים שזה פיצ'ר שקיים אפילו בדואר אלקטרוני, איזשהו מאפיין. אם אתם עובדים עם תוכנת דיבור טובה, כמו לדוגמה שלח מסר, אנחנו עובדים איתה שנים, ומי שרוצה נשלח לו קישור להרשמה עם איזושהי הטבה בשמחה, התוכנה מאפשרת רגע לפני השליחה לייצר עוד וי ולהגיד, מי שלא פתח את האימייל הזה, אחרי 24 שעות, 12 שעות, 8 שעות, אחרי יומיים, תחליט אתה כמה זמן, שלח לו הודעה נוספת ורק תשנה את שורת הכותרת. הרי מי שלא פתח את המייל, כנראה שורת הכותרת לא פיתתה אותו מספיק. אז לצורך העניין, אם אני כותב, היי, פסח שמח, ואני שולח את זה ביום שישי, ביום שני, אני אומר, כל מי שלא פתח את ההודעה הקודמת ששלחתי לו בפסח, שלח לו בבקשה הודעה נוספת, כנראה פספסת את ההודעה שלי בפסח, ואני לא רוצה שתפסיד את ההטבה, ואז הוא מגורה על ידי זה, וכמובן לוחץ ופותח. אותו דבר אני יכול לעשות בוואטסאפ, לקחת טבלה ולראות מי צפה בסרטון, מי פתח את ההודעה, אפשר היום לעקוב אחרי כישורים, לראות כישורים מקוצרים, ואפילו נשק סודי חדש שפיתחנו, שזה משהו לשיעור אחר, יש לנו כישור ייחודי לכל אחד. אני יכול לדעת כל אחד ואחד אם הוא לחץ, אם הוא פתח, אם הוא קרא, אם הוא נרשם, ואפילו לעשות לו הרשמה אוטומטית. בקיצור, להעיף את הראש, חבל על הזמן. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להבין שיש דבר כזה שנקרא שיווק קו שני. שלחנו ביום שישי, ביום שני שלחנו שוב, כמעט את אותו ההודעה, שינויים קלים. יכול להיות שיש אפילו אנשים שצופים בסרטון הזה שהם אלה שנרשמו מהקו השני. אז חברים, לכו לעשות שיווק קו ראשון, לכו לעשות אחר כך שיווק קו שני, ואף פעם אל תחשבו איך אתם חוסכים בתקשורות, אלא תמיד איך אתם מוצאים יותר תקשורות. ומאוד מאוד חשוב, תשלחו רק למי שישר לכם, אל תסתכנו בחוק הספאם, אנחנו אף פעם לא שולחים למי שאסור, ותקפידו על הכללים והחוקים, אל תשכחו לשים הודעת הסר,
וכן הלאה וכן הלאה. מי שצריך עוד טיפים בנושא הזה, אז יש לנו לא מעט סרטונים על הנושא. אם אהבתם, אז אולי כדאי שתורידו גם את האפליקציה שלנו, חפשו יוץ עסקים שני יודים, ותנו לנו איזה שיתוף, אנחנו מאוד נעריך את זה. שיהיה יום נפלא, ואנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.